הימים רגעים אחרי השקיעה, הבעל מנחה התחיל להתפלל, ניגש אליו הרב נשיא דרנו, ומה אתה צריך לזרז, לקצר עם כל החזנות שלך, כדי שהרב לא יצטרך לצום עוד ימן. יוצא הנכד, הוא אומר, זה אומר, לא ממהרים, שהתחיל להתפלל, תגיד, כל פרגיל. הגיע נעילה, אתה זוכר שמות אומנו, הוא היה הבעל נעילה. הרב ניגש אליו והשבר אמר רק בנגיע למנחה, ונעילה הוא לא אמר, ממילא יכול לזרז. הנכד יוצא, זה אומר, כבר אמרנו שאין לזרז, טוב. הגיע לפני שהיו צריכים לזמר, לנגור את הנפוליאון, מרשל נפוליאון, יצא הנכד ואמר, הרב הזה אמר ככה, כל אחד ישתדל לנגן בכל הכוח שלו, בכל הכי גבוה, ולנגן לאט לאט לא נמהר בהניגון. כן. הסדר אצל הרב רייץ היה שבמוצא יום הכיפורים היה טיש זה פברנגן. ואלה שלא